בסדר, מרגע שאני אפתח את הדלת. יש רק בעולם בן אדם אחד שמסוגל לעשות את הדברים האלה. תראה להם, גרגורי. זה בתחום הספורט? כן, תסתכלו עליו קצת. תחום הספורט לא. זה הצגות? לסרטים? לסרטים זה לא רע בכלל. תסתכלו מה הוא עוד עושה. סטנט? לא. זה... נו, הפנתר הוורוד? לא, לא. תראו, הוא תראו. משמש בתור גשר? זה תרגיל מאוד ידוע של איזה שחקן. ונדם. יפה מאוד, דידי! ונדם! זה ונדם הישראלי, שימו לב. ונדם, בטח. יאללה. ל-17 בערך 7. קרה לך פעם שדיברת עם תמונה אחת ואמר לך, אין לי מצב רוח, דבר עם תמונה אחרת? אתה ישן גם בשפגאט, נכון? כמו שראינו. כן, שנה אני ישנתי בשפגאט. מה עוד אתה עושה ככה תוך כדי התרגילים האלה? לי יותר קל לעמוד על רגל אחת, אני מדבר בטלפון, מה זאת אוכל. אומרת, תראה לי איך אתה מדבר בטלפון על רגל אחת? חסידה. כן, נוח מאוד, אני רואה. בהחלט. תגיד, מה, אתה רוצה את זה? רגע, תגיד, בנות אוהבות ונדמים? כן, בטח. מה, אפשר לעשות את התרגילים האלה גם... אפשר, כן. עובד טוב, אתה אומר. טוב מאוד. אוקיי. רגע, אני רוצה שתעשה עכשיו את התרגיל שבעצם פרסם אותך, אני צריך מתנדב. לא, רגע, עדי, את מוכנה רגע על זה? תרגיל... אני צריך סיגריה. זה מסתיים פה. לא, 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 אל תדאגי, זה פחות טראומטי נראה לי. את יודעת מה? אולי זה בעצם מאוד טראומטי. לא, סתם, בואי, קחי את הסיגריה רגע. אסור לי. כן, אסור אצלכם, נכון? דידי, אתה רוצה? מה, מותר לך סיגריה? כן, למרות שאני לא מעשן, אבל לא... שחק, תעמוד מול גרגורי כאילו סתם אתה מחזיק סיגריה, שים לב, גרגורי לא אוהב סיגריות, שים לב מה הוא עושה בדיוק. תגיד לי, מה העניינים? בפה לשים? כן. עדי, את רוצה לבוא רגע? אחי, מי אתה חושב שאתה? תגיד לי, אתה רוצה מכות? אוקיי. הופלה. גרגורי, לסיום, תן לנו איזה סדרת תרגילים מטורפת.